חדשות הערב. ההתייקרויות לא עוצרות. מחירי החשמל, הדלק, הארנונה והמים עלו. מחר צפויה שוב עלייה בריבית, המשכנתה תזנק. הגעתי למצב שאני השבוע לא יכולה לקנות גם חלב, וסוף שבוע אני לא יכולה לעשות קניות. בין שמרים מת מכינה. אין. בצל גל עליות המחירים, הממשלה החדשה יוצאת לדרך. הטיפול ביוקר המחיה הוא אחד האתגרים הגדולים ביותר. איך עושים את זה נכון? אני באמת לא רוצה לצאת לך. חילופי עקיצות בטקסי החילופים. תדע לך להקשיב, זה יחסוך לך אחר כך גם בחפיפה. הקשבנו לכם שנה וחצי. פרסום ראשון, הדרישה החדשה של צהל לתוספת ענק לתקציב הביטחון. עידן בן גביר, כתבנו מאחורי הקלעים ביומו הראשון של איתמר בן גביר בתפקיד השר לביטחון לאומי. חיי כולכם, עם ישראל חי, לחיים, לחיים. הספר שכתב הרמטכ"ל היוצא כוכבי נחשף. ביקורת על מפקדים ועיסוק בפוליטיקה. מיד גילי כהן עם הציטוטים. הערב במוסף של יפעת גליק, ההשתלטות של מפעל הפיס על המדרכות בערי ישראל. זה עומד 40-30 שנה, מקום לפיפי, תראי ריח, סחנה. וגם, כך חגגו בעולם את תחילת 2023. טוב ושלום רב לכם. אחרי ההשבעה, ממשלת נתניהו יוצאת לדרך. במהלך כל היום הזה, 29 שרי הממשלה החדשים נכנסו לתפקידם בטקסים רשמיים שכללו חיוכים, עקיצות ולחיצות ידיים קרות בין השרים הנכנסים לאלה שיוצאים. בין השרים שנכנסו היום לתפקידם, גם השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר, והערב אנחנו מדווחים שבן גביר כבר פנה למשטרה בדרישה לתאם עלייה להר הבית. כרמל דנגור, כתבתנו עתי בפרטים. נכון מיכל, כן, אנשיו של השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר פנו למשטרה בשבוע שעבר והודיעו להם כי בכוונתו של בן גביר לעלות להר הבית כבר השבוע הראשון לתפקידו. מדובר בפעם הראשונה שבן גביר יעלה להר הבית כשר בממשלת ישראל. כרגע מדובר על הימים שלישי או רביעי, יום שלישי נזכיר, זה צום עשרה בטבת, אבל בהחלט ייתכן שאחרי הדיווח הזה העלייה להר הבית תידחה. לאף אחד כאן אין אינטרס לעדכן על מועד העלייה, היום והשעה, כדי לנסות ולמנוע התפרעויות במקום. מחר צפוי להתקיים דיון במשטרה בעניין הזה, זה כמובן מגיע עד למפכ"ל, ונגיד שהעליות האחרונות של בן גביר להר הבית עברו יחסית בשקט, ובמשטרה גם כמובן לא מתנגדים לעלייה הקרובה. עוד לפני שהתמנה לשר, הפעם זה קצת אחרת, כמובן. הפעם האחרונה שבן גביר עלה להר הבית כחבר כנסת מן הסתם הייתה לפני 3.5 חודשים, קצת לפני ראש השנה. תודה רבה, כרמל, על הדברים. והממשלה יוצאת לדרך כאמור, והדבר הכי גדול שעל הפרק בצל יומה הראשון הוא כמובן צונמי התייקרויות נרחב. מהיום עולים מחירי הדלק, החשמל, המים, הארנונה, וממחר גם המשכנתא מתייקרת. אנחנו נפתח בהחלטה הראשונה שכבר התקבלה בדיווח של כתבת התחום הכלכלי דנה הרקצי. חסר פה בסד כזה, בסייעתא דשמיא, איך זה את... בצל גל התייקרויות חסר תקדים, השרים החדשים נכנסו היום למשרדיהם בפעם הראשונה, וכבר עכשיו הם מבינים שהבטחות לחוד ומציאות לחוד. אני לא מתחייב לשום דבר, לא לכאן ולא לכאן. בסוף, הטיפול ביוקר המחיה הוא אחד האתגרים הגדולים ביותר שניצבים היום בפני הממשלה כולה. איך עושים את זה נכון? אני באמת לא רוצה לצאת בהכרזות. בקמפיין הבחירות אמנם הבטיחו להקפיא את ההתייקרויות במחירי החשמל, המים ובארנונה, שנכנסו היום לתוקף, וסעיפים בנושא אף הוכנסו להסכמים הקואליציוניים בעלות מיליארדי שקלים. אבל היום שר האוצר נשמע קצת אחרת. אני אעשה כל שביכולתי כדי שהתקציב שנגבש, וזה באמת יהיה בעזרת השם מאוד מהר, ישמור על אחריות פיסקלית וריסון תקציבי והתכנס לתוך המסגרות. מאז שעלו מחירי הפחם ועד לסוף השנה, הערכה שלנו, שהיא מסתמכת כמובן על ייצור החשמל שסופק לתושבים, נעמדת בכ3.5 מיליארד שקל. ככל שיוחלט שלא לעלות את התעריף ולהקפיא אותו, יצטרכו כמובן למצוא מקור לסכום הזה ממסגרת אחרת, וככל שהמדינה, הריבון, יחליט שהוא מקצה את הכסף הנדרש, אז הוא יצטרך להביא אותו חברת החשמל.
ובינתיים ההחלטה הראשונה שמקבל שר האוצר החדש היא לבטל את המיסוי שהטיל קודמו על כלים חד פעמיים ושתייה מתוקה. לבטל את המס על החד פעמי ועל השתייה המתוקה, שעוד פעם בעיניי בכלל הוא היה, אז היה בטח לא בעולם שלכולם היה ברור שהולכים לאינפלציה. כל מי שעיניים בראשו לפני חצי שנה... כן, אבל יש לזה מטרות אחרות. לשני המיסים האלה שהזכרת יש מטרות אחרות, גם להגן על הסביבה וגם להגן על הבריאות של הילדים. הכל טוב ויפה, אבל לא בעיתוי שבו אתה נכנס עכשיו לעולם של אינפלציה. בגזרת משרד השיכון, גולדקנופ הבטיח לסייע בדיור לחיילים משוחררים, אברכים וזוגות צעירים, וגם לשים קץ למשבר הדיור. אני מכריז היום קבל עם ועידה, כי אני תפילה ותקווה שבעזרת השם ובוועדה קשה, ובכוחות משותפים של כולם מבית ומבחוץ, נוכל כולנו בסוף קדנציה זו לומר שאיננו מכירים יותר את משבר הדיור. ובזמן שהציבור מתמודד עם עליות מחירים כמעט בכל היבט בחיים, שרי הממשלה התמקדו היום בעיקר בעקיצות הדדיות. אנחנו לא שותפים לאותה דרך, ואני אומר את זה בצורה מאוד ברורה, משרד החינוך ישנה כיוון. בלי קמח אין תורה, ולכן צריך פה לייצר הרבה מאוד קמח, בטח לאור הדרישות של השותפים שלך. בימים הקרובים השרים יצטרכו ללמוד את התפקיד שלהם לעומק, וככל הנראה להבין שדברים שרואים משם לא רואים מכאן. אז השלב הבא כבר מחר, עלייה בריבית כשהמשכנתא שוב מתייקרת עוד פעימה. דנה הרקצי כתבתנו את עם הפרטים המלאים, כמה נשלם יותר? כן, אז מדובר בהעלאה שביעית ברציפות של הריבית. הערכות מדברות על התייקרות בשיעור של 0.25% לחצי אחוז. בהנחה ואנחנו לוקחים משכנתה של ממוצעת של מיליון שקלים בהחזר של 25 שנים, כאשר רכיב הפריים עומד על 45%, ההתייקרות החודשית תעמוד על 131 שקלים. לכל התקופה אנחנו כבר מדברים על 39,000 שקלים. ומתחילת העליות מחודש אפריל אנחנו מדברים על התייקרות לחודש של 876 שקלים, ולכל התקופה התייקרות בעלות כוללת של יותר מרבע מיליון שקלים. וכאמור, זה לא צפויה להיות עליית הריבית האחרונה. הרבה מאוד כסף בכל חודש יותר. תודה רבה, דנה. עוד בעניין הזה, עם הצרות הכלכליות שראינו לא מספיקות, הערב אנחנו מפרסמים על דרישה תקציבית חדשה וגדולה במיוחד של מערכת הביטחון. ליאל קייזר, כתבתנו לענייני כלכלה, עם הפרטים בנושא הזה. נכון מיכל, במערכת הביטחון מניחים על השולחן בתקופה האחרונה דרישה לתוספת תקציב לתקציב השנה הבאה, זה שהתחילו כבר לעבוד עליו במשרד האוצר, והדרישה הפעם היא גבוהה במיוחד. גורמי הביטחון מיכל דורשים תוספת תקציב של 10 מיליארד שקלים לתקציב השנה הבאה. גם לזה שאחריה גורמים במערכת הביטחון אומרים לנו התוספת הזאת נדרשת לטובת הערכות לאפשרות של פעולה צבאית באיראן, גם כדי להתמודד עם השחיקה בתקציב, גם לנוכח האינפלציה, גם לנוכח ההשתתפות החריגה יחסית של צהל בקיצוצים הרוחביים שהיו בתקופה האחרונה. נגיד גורמים כלכליים בכירים אומרים לנו הדרישה הזאת היא גבוהה בצורה כל כך חריגה שאין שום אפשרות שהיא תצליח לצאת לפועל באופן הזה, בטח ובטח כשאנחנו מסתכלות על דרישות קואליציוניות בהיקף של עשרות מיליארדים, חינוך חינם מגיל 0 עד 3 שרוצים לתת, והקפאה של החשמל וצעדים רבים נוספים. כל זה אומרים לנו לא יתכנס ביחד, אבל זה המספר שאיתו מתחילה מערכת הביטחון, 10 מיליארד שקל. אני מאמינה שהם ייפגשו איפשהו באמצע, בסופו של דבר זה עדיין יהיה מאוד גבוה מיכל. ורק נגיד, מדובר צהל מוסרים לנו בתגובה, השיח התקציבי מתקיים בין משרד האוצר ומשרד הביטחון באופן שוטף. צהל ימשיך לנהל את השיח התקציבי בחדרים הרלוונטיים לכך, ולא בתקשורת. תודה רבה. תודה, ליאל. עכשיו לעניין הזה, הרופאים יוצאים נגד ההחלטה הראשונה של סמוטריץ' לבטל את המס על שתייה מתוקה. קטי דור, ראש תחום הבריאות. יש הסכמה, קטי, מקצה לקצה שביטול המס הזה, המשמעות שלו הוא גזר דין מוות, כך הם מגדירים אותו, עד כדי כך. כן, נכון מיכל, ממש הסכמה מקצה לקצה בקרב כל ארגוני הרופאים והבריאות שמדובר בהחלטה אומללה שתגרום ממש לתמותה. שלוש ההחלטות, גם ביטול המס על המשקאות הממותקים, גם על ביטול המס על משקאות הדיאט וגם על כלים חד פעמיים, אבל הם אומרים ההחלטה הדרמטית ביותר היא ביטול המס על המשקאות הממותקים, כי זה מה שממש עלול לגרום למוות, זה עלול לגרום לעלייה בסוכרת, בהשמנה ולמחלות שגורמות
גורמות לבעיות כליות ולשבץ ולעיוורון ולעוד מחלות, וכמובן גם לתמותה. אומרים לנו באיגוד בריאות הציבור, הם מאשימים את שר האוצר ואומרים שר האוצר שקול, ידאג לכנס ישיבה עם משרדי האוצר והבריאות לפני שלוקחים החלטה כזאת, ושפוגעת בכל כך הרבה, באוכלוסייה כל כך גדולה ונרחבת. זו דריסה של כל מנגנון נורמלי. לקח שנים עד שהחליטו את ההחלטה הזאת על המיסוי. זה מנגנון של עבודת מטה של המון שנים. אומר גם יושב ראש האגודה, המועצה הלאומית לסוכרת, מדובר בהחלטה מאוד קשה. יש 600 אלף אנשים שחולים בסוכרת בישראל. יש 600 אלף שהם בטרום סוכרת, וישראל היא מובילה בהשמנה בעולם. ולכן זאת החלטה קשה שעלולה לפגוע בחיי אדם. תודה רבה, קטי. תודה. ואנחנו רוצים להיות עכשיו עם התמונות שמגיעות מהכותל. בשעה זו ראש הממשלה נתניהו מגיע לרחבת הכותל המערבי. זה ביקור ראשון שלו מאז נבחר מחדש לתפקיד ראש הממשלה. הוא מגיע לתפילה המסורתית, ומשם אתה מצטרף אלינו, כתבנו עקיבא וייס. כן, שלום מיכל, כאן מרחבת הכותל בירושלים. ראש הממשלה הנבחר נתניהו מגיע לכאן בדקות האחרונות להתפלל בעקבות הקמת הממשלה. ראש הממשלה נתניהו כותב גם פתק עם שמו וברכה, והוא יכניס את זה לכותל המערבי ממש בקרוב. מי שמתלווה אליו הוא רב הכותל שמואל רבינוביץ'. וחשוב להזכיר שראש הממשלה הקודם יאיר לפיד, שנבחר והקים ממשלה, לא הגיע כאן לרחבת הכותל המערבי, אז נתניהו הערב כן מגיע להודות. תודה רבה עקיבא. על רקע התמונות של נתניהו, מכניס את הפתק שלו בין העקיבא. תודה עקיבא. תודה. עכשיו לעניין הזה, יש כבר ביקור רשמי ראשון שעל הפרק, ביקור באמירויות, וגילי כהן כתבתנו המדינית, אנחנו אלייך. זה יהיה ביקור רשמי ראשון וגלוי. נכון, ממש כך. הפרטים עדיין לא מסוכמים באופן סופי, אבל ההיערכות ממה שאני מבינה בלשכת ראש הממשלה כבר בשבוע הבא לקיים את אותו ביקור. אתמול מדבר נתניהו עם נשיא איחוד האמירויות מוחמד בן זייד, ובהודעה שיוצאת מטעם לשכת ראש הממשלה נמסר שהביקור הזה צפוי להתקיים בהקדם יחד עם רעייתו של ראש הממשלה נתניהו. זאת תהיה הפעם הראשונה של נתניהו באמירויות בצורה גלויה. במהלך כהונתו אחרי הסכמי אברהם, כמה פעמים ניסה לתאם ביקור באמירויות, ופעם אחר פעם הביקור הזה נדחה, פעם בגלל קורונה, פעם בגלל מהלך ירדני שהביא בסופו של דבר לביטול הביקור הזה. אבל ככל הנראה, כבר בשבוע הבא, טיסה ראשונה של ראש הממשלה נתניהו בכהונתו בשלב הזה. תודה גילי. בעקיצות ולחיצת יד קרה, נכנס היום איתמר בן גביר לתפקיד השר לביטחון לאומי. בטקס חילופי השרים עם בר-לב, הוא דיבר על הצורך במתן גיבוי ללוחמים שנמצאים בהתקלות עם מחבלים, ואת יומו הראשון בתפקיד ליווה כתבנו לענייני משטרה, משה שטיימץ. זה היה טקס כמעט סוריאליסטי. האיש שהיה יעד של המשטרה במשך שנים זכה היום למשמר כבוד של כחולי המדים. אפילו תזמור את המשטרה נגנה לכבודו, מחרוזת משירי הרב קרליבך. מי שרוצה לפגע צריך שיהיה לו ברור שהוא ימצא שכוחות הביטחון שלנו עוצמתיים וממוקדים ויודעים לשמור על עצמם. שיהיה ברור שאיש כוחות הביטחון שמגן על החיים שלו יקבל ממני גיבוי מלא. הרבה דם רע זרם בקדנציה החולפת בין השר לביטחון פנים היוצא לשר לביטחון לאומי הנכנס. תתבייש לך, תתבייש לך. אתה צריך להתבייש, אתה השר הכי כושל, השר הכי כושל, הכי שמאלן. לקחו את הבנאדם הכי שמאלן, הפכו אותו לשר לביטחון פנים. אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? תשובה היא לא, אני לא מתבייש. עוד פעם תראו מתנחלים, עוד פעם תראו מתנחלים. אתה אפס, יש לך להגיד לציבור? מה יש לך להגיד לציבור? השר יוצא משהו כאן? איך התחושות היום? תחושות מעורבות. פגשת את השר הנכנס כבר? מה אתה הולך להגיד? מה, בניום? כן. תשמע. מי שהוא דאג להושיב את בן גביר ובר לב במרחק בטוח אחד מהשני, נציבת שב"ס זכתה לשמש כחוצץ, בר לב בנאומו לא הזכיר את בן גביר, והזהיר מפניו את ראשי הארגונים הביטחוניים. עליכם ראשי הארגונים והכפופים בכל הדרגות, להמשיך להפגין עמוד שדרה חזק, להיות סלע איתן אל מול הרוחות המנשבות, לעמוד על דעתכם המקצועית, ללא מורא, זו חובתכם המקצועית.
בן גביר הכין נאום ממלכתי. דבר אחד אומר, נדמה לי שאין מחלוקת. על ההשקעה שלך למען המדינה. אפילו העביר מראש מסר על כך לשר היוצא, אבל כששמע את בר לב מיהר לתקן. כאשר הגעתי לתפקיד השר לביטחון פנים, זכיתי במרכאות כפולות להיות מאובטח 24/7, כי העזתי לומר שישנם מתנחלים קיצוניים שחוללו פשעי שנאה כנגד פלסטינים. אדוני השר, שמעתי את הנאום שלך ברוב קשב. אני חייב להגיד לך בצער רב שאתה לא המאוים היחיד. בוא תדבר עם איילה אשתי, עם שובאל צדוק, הלל שושנה, אמונה אסתר, שירה חדשה, דוד ציון, אורי צבי. תגלה שכמעט מדי שבוע אנחנו מקבלים תמונות של סכינים מדממים, תמונות פוטומונטאז'ים שלהם, וקריאות לרצוח אותי. פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם. וכן, אדוני השר, זה לא רק מאויבי ישראל, זה גם יהודים אנרכיסטים שהגיע הזמן לטפל בהם. נהיה קצת עם הילדים, שישפו עוד קצת אבא, ואחר כך יש המון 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 עבודה. רעיית השר והילדים לבשו חג. שלום איילה, מה שלומך? איך מרגישים ילדים? ברוך השם. סבא נעלם, איזה אנחנו נמצא אותו? נמצא אותו. נעלה, נביא את הילדים ונמצא את הרעיון. באולם על שם אביו של בר לב, חיים בר לב שהיה גם שר המשטרה, התקיימה רמת כוסית, בר לב הבן כבר לא נכח. אנשי שב"ס המתוקים, לחייכם, לחיי חיילי צה"ל, לחיי לוחמי מג"ב, לחיי כולכם, עם ישראל חי, לחיים, לחיים. מהיום אתם משפחה שלי, אני משפחה שלכם, ובעזרת השם יחד נצליח להצעיד את עם ישראל לביטחון ברחובות, לשלווה, לשקט ולהרבה אהבה גדולה. ועוד הערב שר הביטחון יואב גלנט נפגש לראשונה עם פורום מטכ"ל. רואי שרון, פרשננו לענייני צבא, אתה עם הפרטים מתוך הפגישה הזאת. כן, אז לצד איראן וכמובן האיומים הרגילים על ישראל, מדבר גלנט, שר הביטחון הנכנס עם פורום מטכ"ל, על רקע דיונים על שרשרת הפיקוד בצה"ל וחלוקת הסמכויות, והוא אומר ככה לפורום מטכ"ל, לצבא יש מפקד אחד, והמפקד הזה הוא הרמטכ"ל, ואסור שצה"ל יהיה חלק מהוויכוח הפוליטי. רק שלמעשה צהל כבר עמוק בתוך הוויכוח הפוליטי, כמו ששמנו אלף בחודשים האחרונים, וזה בהחלט צפוי להיות אחד האתגרים הכי גדולים, גם בפני שר הביטחון הנכנס גלנט, וגם בפני הרמטכ"ל הבא הרצי הלוי. וכמובן שהדברים האלה של גלנט יעמדו במתיחות חדשה, יכניסו את צהל למתיחות חדשה, אחרי שקודם כל נראה את המתיחות הזאת בין גלנט לבין שר האוצר סמוטריץ', כי שמענו בהסכמים הקואליציונים הרי שמתאם הפעולות הממשלה בשטחים והמינהל האזרחי הוא מינויים של שר אוצר, של סמוטריץ'. מן הסתם אנחנו נראה כאן כיפופי ידיים בדרג המדיני על הסמכויות במערכת הביטחון, ואין ספק שזה ישפיע, התוצאה של זה תשפיע גם על מערכת הביטחון וגם על שרשרת הפיקוד של צה"ל. רואי, תודה. ומכאן לסערת הרב מזוז מבחירי הרבנים במגזר החרדי, ששוב יוצא נגד הקהילה הגאה בשורה של אמירות חריגות. על יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה, הוא אמר כי הוא נגוע במחלה הזאת ואסון מירון הוא בגלל זה. ואת מצעד הגאווה הוא מכנה מצעד הבהמות על שתיים. עקיבא וייס עם הדברים שהוא אמר והתגובות. יגיע הזמן שישאלו כל אחד את השאלת המשחד הגאווה ומשחד הענבה. שלושה ימים מאז מינויו של אמיר אוחנה ליושב ראש הכנסת, והמתקפה החרדית נגדו ונגד הקהילה הגאה הגיעה. הכנסת הזאת, בראשות היושב ראש הזה, לא תפגע בהם ובאף ילד או באף משפחה, נקודה. הרב מאיר מזוז, ראש ישיבת כיסא רחמים, לא התחבר למינוי של אוחנה ליושב ראש הכנסת ומנאומו, ויצא להתקפה נגד הקהילה הגאה. משרד הגאווה בירושלים, בירושלים. סגור את החלונות, תאמר לילדים, יש פה משרד הבהמות, אין לכם מה להסתכל עליו. יש פה בהמות, הולכות על שתיים. הרב מזוז תמך בבחירות האחרונות במפלגת ש"ס. לרב מזוז אלפי מתפקדים בליכוד, וחברי הכנסת של הליכוד עולים אליו לרגל לפני כל פריימריז. הוא נחשב לרבו של שר התקשורת החדש שלמה קרעי, ואף נפגש בעבר עם ראש הממשלה נתניהו בביתו בבני ברק. אני רוצה לברך את הרב מזוז ואת כולכם, וגם אותך שלמה.
אחרי המתקפה על הקהילה הגאה, עבר הרב מזוז לתקוף את יושב ראש הכנסת אוחנה אישית, האשים אותו באסון מירון, ביותו שר לביטחון פנים, וטען שהוא נגוע במחלה. לפני שנתיים היה משהו בלג לעומר, אומרים ששר הדתות, וזה שר שם השם אמונה על מירון, ועשמו נגוע במחלה הזאת. אז יש שאלה מה שקרה לנו. קרה. התרחק מזה. מי שיצא נגד דברי הרב מזוז הוא השר עמיחי שיקלי מהליכוד שכתב בטוויטר. אני מגנה בתוקף את דבריו החמורים של הרב מזוז נגד יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה ונגד הלהט"בים. אין מחלה מסוכנת יותר משנאת חינם. אחרי הרב מזוז, גם הרב הראשי לירושלים, הרב שלמה אמר, יצא במתקפה נגד מינויו של אוחנה בתמיכת חברי הכנסת החרדים. אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה חרפה. אוי לאוזניים ששמעות את הדברים האלה. ממנים אותם בתפקידים שהם נקראים תפקידים מכובדים. כבר איבדו את כל הבושה הזאת. לאחר שחברי הכנסת גפני ופורוש מיהדות התורה הרכינו ראש במהלך נאומו של אוחנה, הבוקר חבר הכנסת לשעבר יצחק פינדרוס מהמפלגה סיפר שיצא במהלך הנאום. אם היית יושב שם, גם אתה היית מוריד את הראש? אני הייתי שם כחבר הכנסת לשעבר ויצאתי. יצאת? אני לא חושב שזה הדבר המרכזי כשיושב ראש כנסת, יום חג מתמנה ליושב ראש כנסת, זה הנושא המרכזי שצריך להחצן אותו. אם יושב ראש הכנסת היה מייחצן כרגע בחירת חזיר, או חילול שבת לצורך העניין, אתה תאר לעצמך שהייתי מרגיש לא בנוח. למרות המחאות על מינויו של אוחנה לתפקיד, בחירתו בידי חברי הכנסת החרדים מלמדת דווקא על רצון לעבוד בשיתוף פעולה עם יושב ראש הכנסת החדש. אחרי שלא הוזמנה לישיבת הממשלה הראשונה ובצל המתקפות עליה, פגישה הראשונה של היועצת המשפטית לממשלה עם ראש הממשלה הנכנס נתניהו, ותמר אלמוג פרשניתנו לענייני משפט, את עם פרטים על הפגישה הזו. כן, מיכל, ערב טוב. ההודעה שיצאה מלשכת ראש הממשלה הערב הייתה הודעה מאוד לקונית. נפגשו שעה, פגישה שהתנהלה באופן ענייני ועסקה בנושאים השוטפים שעל הפרק. אלא שכל הנושאים השוטפים כמעט הם נפיצים. ודי אם נזכיר את נושא החקיקה שהיועצת המשפטית לממשלה התנגדה לאופן שבו חלק ממנה הוא עבר, וגם לתוכן, לבית הדין הבינלאומי בהג, שיש בהסכמים הקואליציונים יוזמות שבייעוץ המשפטי חושבים שעלולים להרע את המצב שם, וכמובן הנושא הנפיץ של השבוע, הדיון שצפוי בהמשך השבוע בעניין דרי, וצפוי להיות ההתנגשות הראשונה. עוד פגישות שהיו היום, היועצת פגשה גם את שר המשפטים החדש יריב לוין, והוא מצידו פגש גם את השר היוצא גדעון סער, וההתרשמות במשרד המשפטים היא ששר המשפטים החדש לוין מתכוון לקדם מאוד מהר, תוך שבועות, את השינויים המשמעותיים, הדרמטיים שלו במערכת המשפט. הערכה היא שקודם כל על הפרק הוא בית המשפט, עם שינוי אולי במינוי השופטים, וחוק יסוד החקיקה שכולל את הכותרת פסקת ההתגברות. תמר, תודה. תודה. אנחנו ממשיכים בבקשה החריגה של יושב ראש הכנסת היוצא מיקי לוי שקשורה לדוחות תנועה בנתיב של תחבורה ציבורית, ואנחנו אליך עם הסיפור הזה והפרטים שלו, מיכל שמש, כתבנו הפוליטי. נכון מאוד, מיכל. מיקי לוי, יושב ראש הכנסת היוצא, היה נוהג לנסוע על נתיב תחבורה ציבורית, אלא שלוי עשה את זה לא לפי הנהלים, והעניין הזה לא הוסדר כמו שצריך, ובמקרים מסוימים הוא גם זה שעמד מאחורי הבקשה. יש מצבים שיש בקשות של הבטחה לנסוע לנתיב תחבורה ציבורית, שאז הדבר הזה מתאפשר, אבל מיקי לוי מודה שהוא בעצמו זה שביקש מהנהג שלו לעלות ולנסוע על נתיב תחבורה ציבורית. בעקבות כך מיקי לוי קיבל דוחות, הרכב של מיקי לוי יותר נכון קיבל וספג דוחות על נסיעה בנת"צ, ועכשיו פונה מיקי לוי לגורמים בכנסת ומבקש מהם לדאוג לטפל בדוחות האלה, מבקש מהם לבטל את הדוחות האלה, בגלל שהוא לא ממש מעוניין לקחת ולשלם בעצמו את הדבר הזה, לפחות בשלב הזה. ומיקי לוי כאמור מבקש מהכנסת לקחת את הנושא הזה לטיפולה. בתגובה הוא מוסר לנו שזה לא עניין שלו, אלא מדובר בתקלה בגורם בכנסת. בוא נשמע את התגובה המלאה של הדברים של מיקי לוי. זו התגובה. יושב ראש הכנסת הוא אחד מארבעה צמלי שלטון המאובטחים על ידי היחידה להבטחת 90 ורשאים לנוע באופן חופשי על נתיב תנועה לרכב ציבורי על פי הנהלים. במקרה המדובר, גורמים בכנסת שכחו להדכן את משרד התחבורה שהרכב הוחלף, ולכן מספרו לא הופיע במשרד התחבורה והגיעו שלושה דוחות. הבקשה לביטול הדוחות הועברה לייעוץ המשפטי של הכנסת, ובתוך כך הדגיש יושב ראש הכנסת כי במידה ולא יבוטלו ישלם את הדוחות מכיסו, למרות התקלה של גורמים בכנסת.
עד כאן בעניין הזה. עכשיו לעניין הבא, שורת עדויות על מעורבותה של שר נתניהו בהחלטות ובמינויים במשפט תביעת הדיבה של עורך הדין שמרון. המועמד לתפקיד המזכיר הצבאי בעבר סיפר ששר נתניהו ראינה אותו. השר והרמטכ"ל לשעבר יעלון טען שהרגיש התערבות במינויו של יוסי כהן לראש המוסד, ושרת הפנים לשעבר שקד העידה על מערכת היחסים ביניהם. דניאל אלעזר כתבנו עם הפרטים. הגברת שקד, את רוצה אולי בכל זאת כן להתייחס, כי אמרת בדיון שלא היה סכסוך עם, עם בני הזוג ועם הגברת נתניהו, אבל במקומות אחרים אמרת שכן היה סכסוך. רוצה אולי להעביר את הדברים? בזה אחר זה הגיעו היום מי שעבדו בעבר בסביבת ראש הממשלה בנימין נתניהו, והעידו על מערכת היחסים בינו ובין רעייתו, ועל השפעתה בקבלת ההחלטות. ואז ההסכם שאני עובר וקורא, לאט לאט, אני כמעט מתעלף. הסרטון הזה ובו פירוט ההסכם לכאורה בין נתניהו לרעייתו, שלפיו יש לה זכות וטו במינויים רגישים, עמד בלב התביעה שהוגשה בשנה שעברה נגד יוצר הסרטון דוד ארצי, בידי עורך הדין דוד שמרון, מקורבו של נתניהו. היא מאשרת את המינויים הבאים, ראש המוסד, ראש השב"כ והרמטכ"ל. זה באישורה, והאישור בכתב, היה כתוב שהאישור יינתן בכתב. הראשון שעלה על דוכן העדים היה אלוף במילואים גיא צור. צור היה מועמד לתפקיד המזכיר הצבאי הראשי, תפקיד שאותו לבסוף לא קיבל. הוא גם מי שהיה שותף בתכנון ביצוע תוכנית ההתנתקות, ולדבריו ההחלטה שלו למנותו לא התקבלה רק בידי ראש הממשלה. ראש הממשלה שאל אותי שאלה אחת, ואז שרה נתניהו לחשה לו משהו באוזן והוא יצא. היא ראיינה אותי במשך 45 דקות, תחילה שאלה אותי שאלות אישיות ואז הרבה מאוד שאלות על ההתנתקות, אם אני חושב שהיה צריך לסרב או לא. ברור שהשיחה הייתה חלק מהבחירה. מי שעוד התייצבה בבית המשפט למורת רוחה הייתה השרה לשעבר איילת שקד, ששימשה בעבר מנהלת לשכתו של בנימין נתניהו, וראתה מקרוב את התנהלותם של בני הזוג. לא יודעת אם יש הסכם או לא, העדות שלי מיותרת. חשבנו שיש מעורבות, הגברת נתניהו הייתה מקבלת את הלוז. שקד נמנעה כמעט לאורך כל עדותה לספר מה היא ראתה או שמעה, בטענה שמדובר היה במשרת אמון. צוות ההגנה של ארצי טען שהיא סוללת את דרכה בחזרה למפלגת השלטון, וזאת הסיבה שהיא לא משתפת פעולה. רק לפני כמה חודשים נשמעה שקד אומרת בהקלטה שהודלפה שבני הזוג נתניהו הם כמו דיקטטורים. היום כשנשאלה על מערכת היחסים האחורה בפרט עם שרה, היא כבר נשמעה מפויסת לגמרי. הם לא דיקטטורים. נתניהו נבחר בבחירות דמוקרטיות. מבחינתה של שרה נתניהו יכול להיות שיש משקעים. מבחינתי, כמו שאמרתי תמיד, לא היה סכסוך, לא הסתכסכתי איתה. אני לא אמורה לפרש מדוע היא כועסת. גם שר הביטחון לשעבר, בוגי יעלון, אולי אחד ממתנגדיו והבולטים של נתניהו, הגיע לשפוך אור על מעורבותה של שרה לכאורה, בניסיון לסגור את גלץ בסגירת ערוץ 10, ובמינויו ברגע האחרון של יוסי כהן לראש המוסד. בשלב מסוים התחילו שיחות ליליות באחת בלילה. הבנתי שיש עוד שותף או שותפה לשיחות הללו, מבין שהלחץ שלה. מאחר והיו לי הרבה שעות עם בנימין נתניהו, יש שפה שמדוברת בינינו ויש שפה אחרת שהיא לצורך ההזנה של מישהו או מישהי אחרת. אם לא יהיו שינויים או דחיות, בשבוע הבא יתייצבו בבית המשפט בנימין ושרה נתניהו. הפעם על דוכן העדים בשבועה יצטרכו לענות על כל השאלות הבוערות, שכעת חזרו להיות רלוונטיות עם שובו של נתניהו למשרד ראש הממשלה. ומסיבת נתניהו נמסר מדובר בגיבובי שקרים שהתבררו בהמשך. אחרי שחשפנו כאן תגרית חריגה שבה כוח צה"ל ירה לעבר אנשי ביטחון ישראלים שזוהו בטעות כמיידי אבנים פלסטינים, אנחנו מביאים הערב את ממצאי התחקיר הזה שמעלים שורה של כשלים, ואת מפרסמת אותם הערב, כרמל דנגור, כתבתנו גם את הצעדים החמורים שננקטים נגד היורה ומפקדיו. כן, מיכל, בצהל מחליטים על שורה של צעדים חמורים גם נגד הלוחם עצמו, אבל גם נגד המפקדים בגדוד. מפקד הגדוד, קצין בדרגת סגן אלוף וסגנו, יקבלו הערה פיקודית. סגן מפקד הפלוגה יודח מתפקידו, ומפקד הפלוגה נשלח לכלא הצבאי. הלוחם עצמו, היורה, גם הוא יודח מלחימה. בתחקיר שהגיע עד לאלוף פיקוד מרכז עלו לפחות 7 כשלים בתפקוד הפלוגה. הנה המרכזיים.
קודם כל, הלוחם עצמו ירה בניגוד להוראות הפתיחה באש. הוא קיבל דיווח על פלסטינים שמיידים אבנים לעבר כלי רכב ישראלים. במקביל, זיהה שתי דמויות חשודות שעומדות בצד הכביש. הלוחם ביקש אישור לירות, לא נהנה, ובכל זאת ירה לעבר אותן דמויות חשודות כחמישה כדורים ממרחק 500 מטר. בדיעבד, כאמור, הסתבר שמדובר באנשי ביטחון ישראלים ולא במיידי אבנים פלסטינים. עוד קודם לכן, הסיבה שבכלל הקפיצו את אותם אנשי ביטחון ישראלים היא כי סגן מפקד הפלוגה ישן ולא ענה כשניסו ליצור איתו קשר, וגם התקרית החריגה הזו לא דווחה למפקד חטיבת בנימין במשך יומיים. בכיר בצהל אומר לנו שבפיקוד המרכז תחילה לא הבינו עד כמה חמור האירוע הזה, אבל בסופו של דבר, כאמור, זה מסתיים בצעדים חמורים מאוד. תודה רבה, כרמל. תודה. לפני כשנה חשפה גילי כהן כאן במהדורה שהרמטכ"ל כוכבי כותב ספר בזמן כהונתו, רגע לפני שהוא מסיים את התפקיד שלו וגם נפיץ את הספר. גילי כהן, את מביאה כמה ציטוטים נבחרים מתוכו. נכון, מיכל, ועוד לפני הציטוט נביא בקווים כלליים את כל סוגיית הספר. הרמטכ"ל חיכה ממש עד לשבועיים האחרונים של סיום תפקידו, צפוי באמצע החודש לסיים את תפקידו, כדי להפיץ את הספר. הוא צפוי להיות מופץ בתצורה דיגיטלית. אנחנו רואים את הכותרת שצפויה להיות לספר הזה, והוא יופץ לכל משרתי צה"ל. הוא עוסק באמת במנהיגות, בשורה של עצות וטיפים למפקד בצה"ל, מדוגמה אישית ועד מקצועיות, ועוד שורה של סיפורים ואנקדוטות משירותו הצבאי של הרמטכ"ל ובכלל ממצביעים צבאיים כאלה ואחרים. מה שמעניין לראות בספר זה את ההתייחסות שלו לסוגיות ערכיות, נושא שהיה כמעט בכל תקופתו של הרמטכ"ל כוכבי בראש העיסוק התקשורתי. בואי נראה על המסך קטע מתוך הספר. כותב הרמטכ"ל כוכבי כך: אסור למפקדים לעקוף או להימנע מעיסוק בערכים, חובה על כל המפקדים לעסוק בכל סוגיה מקצועית ערכית וחברתית שיש לה קשר ישיר לתפקוד היחידה והצבא. והוא גם מדגים שילוב נשים בצהל, שירות דתיים וחילונים, הוראות פתיחה באש, כל הסוגיות שנמצאות במחלוקת, כל הסוגיות הפוליטיות שהיו באמת כמעט התעסקנו בהם ללא הרף. והוא אומר כך, ומותח ביקורת על הפיקוד בצהל, הוא אומר, לא אחת ממהרים מפקדים למתוח את המושג סוגיה פוליטית או סוגיה חברתית רגישה יתר על המידה, לתייג נושאים צבאיים וערכיים כנושאים פוליטיים ולהימנע מלדבר עליהם. עקיפת הנושאים הללו והימנעות בעיסוקם הוא בבחינת התמנת ראש בחול, או במילים אחרות, מנהיגות חלשה ומתחמקת. אולי כדאי להזכיר שעל הרמטכ"ל כוכבי נמתחה ביקורת בדיוק בנושא הזה. נביא את תגובת דובר צה"ל. אוגדן פרקי המנהיגות מצוי בשלבי העריכה האחרונים, עתיד להיות מופץ למשרתי צה"ל בגרסה דיגיטלית בלבד. הוא יופץ ללא עלות בשבועות הקרובים. מדובר בספר הדרכה בנושא פיקוד צבאי, עוסק במנהיגות, הנעת אנשים וטיפוחם. גילי, תודה. ממשיכים בעניינים נוספים. אחרי 7.5 שנים במאסר, עבריין המין הרב עזרא שיינברג השתחרר היום. מחוץ לכלא מעשיהו הפגינו המתלוננות, ובקצרין, עיר מגוריו, הולכת וגוברת שם מחאת התושבים שמתנגדים לשובו של הרב שניצל את מעמדו וכוחו ופגע בשמונה נשים. יונתן רווה ורובי אמרשלג מדווחים. כשחיוך על פניו יצא הבוקר עזרא שיינברג מכלא מעשיהו בתום 7.5 שנים מאסר. יום טוב. הנפגעות מינית, אתה רוצה לומר להן משהו? משהו מאוד, בעזרת השם, אני שלח את כחובי, בעזרת השם, נקבל לטוב. תודה. שיינברג, לשעבר ראש קהילה וישיבת אורות הארי בצפת, הורשע בביצוע עבירות מין חמורות בשמונה נשים. אני אדבר, כרגע אסור. הפרשה נחשפה ב-2015 אחרי שעשרות נשים התלוננו על עבירות קשות שביצע בהן, כולל אונס, במשך שנים ארוכות. העבירות בוצעו כשאנשים באו לקבל את ברכתו והעצתו של מי שנחשב לאחד האנשים החזקים והמשפיעים בקהילה הדתית בצפת. שיינברג הורשע בהסדר טיעון בעבירות של תקיפה מינית בשמונה נשים, ונגזרו עליו 7 שנות מאסר וחצי. עזרא, משהו על תחושות? אתה במתח? אתה בחרדה? באוקטובר 21 אמור היה שיינברג להשתחרר מהכלא לאחר שוועדת השחרורים החליטה לנקות שליש ממאסרו בשל התנהגות טובה. אין שיקום בלי תיקון! בעקבות מחאת הנפגעות ביטל בית המשפט המחוזי את ההחלטה, ושיינברג נשאר במאסר עד תום ריצוי העונש שנגזר עליו. ואנחנו פה היום להגיד שאולי המאסר שלו נגמר, אבל הפגיעה שלי
נשארת לכל החיים. והוא לא מוזמן להיות פה, אנחנו רוצים להגן על הנפגעת הבאה. אמש רגע לפני השחרור, הפגינה מיכל הכהן דנינו מול שערי כלא מעשיהו. רב אנס בבית נשאר! מי שהחלה את המאבק בצללים וחששה להיחשף, יצאה אמש אל התקשורת בזהות מלאה וללא בושה. אני לא רוצה שתהיה נפגעת הבאה, ועזרא שיינברג כבר עובד מאוד מאוד קשה בקצרין כדי להקים קהילה חדשה. הולך בפרצוף זחוח, מחלק ברכות. זה לא בן אדם שהתחרט, שהבין מה הוא עשה, זה בן אדם שמכין את הקרקע לפגיעה הבאה. משפחת שיינברג רכשה בית בקצרין. בחודשים האחרונים התקיימו משמרות מחאה נגד מעברו ליישוב. אנחנו לא רוצים להתנהל בנקמנות מול עזרא שיינברג. מה שמניע אותנו זה לשמור על המוגנות של החברה שאנחנו חיים בה, ולדאוג שהחברה שלנו תדרוש מעברייני מין את מה שלצערנו החוק לא דורש מהם. וזה לעשות תהליך אמיתי של תיקון. בנינו כאן קהילה איכותית, יפה, מגוונת, ואנחנו רוצים לשמור עליה. ולכן אנחנו לא רוצים אותו כאן. גם הערב מתקיימת הפגנה מחוץ לביתו. אני מגדלת פה דור שלישי. אני רוצה שהעבריין כזה יטופל בדרכים הטובות והנכונות בשבילו. כי אנחנו יודעים ש-75% מהאנשים שפגעו פעם יפגעו שוב. שיינברג מנסה לפתוח היום דף חדש בחייו, אבל לטענת קורבנותיו הוא לא התנצל ולא שילם להן את פיצויי המיליונים שנפסקו לו בתביעה אזרחית. עזרא, מה לגבי הפיצויים? הם יקבלו, בעזרת השם, יש דיון בבית משפט אזרחי, שהם תבעו אותו, הם מצפות הדיון, ובעזרת השם הם יקבלו. המשך יום טוב. המותקפות מצפות ל... מה קרה למנהיג חיזבאללה חסן נסראללה אחרי שביטל את הנאום המתוכנן שלו לשנה החדשה? בארגון מרגיעים וטוענים שהוא חלה בסך הכל בשפעת, אבל השמועות ברשת כבר מתרוצצות. רועי קייס, ראש תחום העולם הערבי, שם טוענים שמצבו מידרדר. מה אנחנו יודעים לומר על כך? נכון מיכל, אז הכל החל ביום שישי האחרון, כאשר נסראללה היה אמור לשאת נאום טלוויזיוני מתוכנן, ואז הגיעה ההודעה לא שגרתית של חיזבאללה שהנאום הזה מבוטל מסיבות רפואיות. ניתן שנסראללה חלה בשפעת, שהוא מקבל טיפול רפואי. נזכיר שבחיזבאללה לפני שנתיים היו צריכים להתמודד עם נאום מאוד בעייתי של נסראללה, שבו הוא השתעל וגם נשם בכבדות, מה שעורר דאגה רבה בקרב תומכיו לגבי מצבו הרפואי. אלא שגם הפעם ההודעה של חיזבאללה לא מרגיעה את הרשתות החברתיות. גל שמועות נרחב ברשתות החברתיות לגבי מצבו של נסראללה, בעיקר מצד מתנגדיו, כולל טענות שהושפז בטיפול נמרץ אחרי הידרדרות במצבו הרפואי. אין אישוש לטענות האלה משום גורם. אבל המבחן הגדול, מיכל, יהיה ביום שלישי הקרוב, כיוון שלפי חיזבאללה, על אף מצבו הרפואי, נסראללה צפוי לנאום ביום שלישי הקרוב באירוע שמקיים חיזבאללה לציון יום השנה לחיסולו של מפקד כוח קודס במשמרות המהפכה קאסם סולימני, אירוע שנסראללה בדרך כלל לא מפספס. אם נסראללה יפספס את האירוע הזה וגם אז הנאום מתבטל, אנחנו כנראה נהיה בסיפור אחר, וזאת תהיה הרבה יותר משפעת עונתית, ועוד סימני שאלה יעלו לגבי מצבו הרפואי של נסראללה. רואה, תודה. ממשיכים במקרה קיצוני של אלימות בכבישים. 4 תושבים מהרבה שבגליל הסיתו נהג מהכביש. הם גרמו לו לעצור בשולי הדרך, תקפו אותו ופגעו ברכב שלו, וכל זה בגלל שלדעתם הוא פשוט נסע לאט מדי. האירוע כולו תועד והתוקפים נעצרו, והנה רובי אמש לכתבנו מביא את התמונות והפרטים. זה קרה ביום רביעי שעבר באחד הכבישים הראשיים בצפון, כביש 77, סמוך לצומת המוביל. טנדר גורם לתושב הצפון שנוהג ברכבו לסטות לשוליים. כשהוא נעצר בלית ברירה, יורדים ממנו הנוסעים ומתחילים לתקוף. מה אתה עושה את זה? התחושה הכללית היא חוסר אונים. אתה מרגיש שאתה לא יכול לעשות כלום, אתה רואה את הדם בעיניים גם של הצד שני, שרוצה להרוג אותך. נוסעי הרכב תוקפים אותו בעזרת מוטות ברזל שהם מוציאים מארגז הטנדר. הסיבה היא ככל הנראה העובדה שהוא נסע לאט מדי לטעמם ועיכב אותם. או, די, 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 בחייאת. יש לך מושג למה הם תקפו אותך? שום דבר. נהגתי אחרי יום עבודה רגיל לפי החוק. גם בשנייה הראשונה שהם עקפו אותי והורידו אותי לכיוון השוליים, הראש שלי עבד בכלל בצורה שזה בכלל משטרה. אני פשוט ירדתי איתם לשוליים. אבל הם צעקו משהו? הם אמרו למה הם עושים את זה? לא,
פשוט הרעולי פלים קפצו לאוטו, ואז הם צועקים בערבית, אפתח אל באב, אפתח אל באב, אפתח אל באב, אל מות, אל מות, כאילו נהרוג אותך, נהרוג אותך. איש מהעוברים ושבים לא נחלץ לעזרתו. לקינוח, הם התנגשו במכוניתו. וזה כבר הנזק שנגרם לרכבו של הנהג התמים. למרבה המזל, המקרה תועד במצלמות הרכב. ארבעה תושבי ערבה נעצרו עוד באותו ערב, ומעצרם הוארך עד מחר. הנס הגדול בסיפור הזה, שלא נשבר החלון. הוא דופק עם ג'בריה כל כך גדולה, והוא לא מצליח. הוא לא מצליח. וזה קרה ביום חמישי בחיפה לאור יום. נהג רכב פרטי חסם אוטובוס אגד שניסה להשתלב בתנועה. לדברי נהג האוטובוס, נהג הרכב הפרטי עקב אחריו, חסם את דרכו, ירד מרכבו ואז קילל וירק. הכל בלי בושה ולעיני המצלמה. גם במקרה הזה הוגשה תלונה במשטרה, אבל כפי שזה נראה, העבריינים על הכביש לא נרתעים, ואף שהם יודעים שהם מתועדים, דבר לא עוצר אותם. ממש שדה קרב בכבישים. עכשיו פרטים חדשים מחקירת הרצח בסוף השבוע שעבר בפתח תקווה. שם הוצטו דירתו וגופתו של גבר כבן 50. חשוד ברצח הזה נעצר, והדס גרינברג, את מביאה את הממצאים שקושרים את אותו חשוד למעשה. נכון, מיכן, אז לנו נודע שהממצאים שקושרים את אותו חשוד ברצח לביצוע הרצח עצמו, והמשטרה תפסה אותם בדירתו, עם האופנוע שלו והכסדה שלו. לפי תיעוד שיש בידי המשטרה, הוא נראה עם אותו אופנוע וכסדה סמוך לזירת הרצח בשעות שהוא התבצע. בנוסף, אנחנו מפרסמים שהחשוד והקורבן רק לפני כמה חודשים הגישו תלונות הדדיות במשטרה, אחד נגד השני, בעקבות הסכסוך הכספי ביניהם. נזכיר, הקורבן היה מלווה בריבית, החשוד ברצח חייב לו, היה חייב לו 30,000 שקלים לערך, ומלבדו גם פרסמנו אתמול לראשונה שאשתו, רעייתו של החשוד ברצח, נעצרה גם היא בחשד למעורבות ובשיבוש חקירה. היא בת 26, בהיריון בסיכון. המעצר שלהם מתבצע ביום שישי האחרון בנאפיס, מסעדת נאפיס בראשון לציון. הומה אדם הופך למעצר אלים מאוד בתוך המסעדה. וצריך לציין, המעצר של החשוד המרכזי הוא ערך עד ליום חמישי, של רעייתו עד ליום שלישי. ונסיים ונאמר, מיכל, לחשוד יש עבר פלילי עשיר של סמים ועבירות נוספות, אבל הוא גם הצית בעבר את בית משפחתו בעקבות ויכוח, וגם איים על בת משפחתו שהוא ישרוף אותה. הדס, תודה. עליות מחירי החשמל, הארנונה, הדלק והמים שנכנסו היום לתוקף מקשות על 2 מיליון עניים בישראל לנהל חיים בסיסיים באמת בכבוד מינימלי. אם עד היום היה כמעט בלתי אפשרי להתקיים כאן עם משכורת אחת, שכר דירה, חשבונות חודשיים וצרכים של ילדים, בשנה הקרובה זה בטח יהיה עוד יותר קשה. אלון שרביט פגש את הפנים שמאחורי העוני שלא יודעים איך לשרוד בגל ההתייקרויות הזה. מה הבאת לי? תשלום לגן. חברים, זה ערב טוב. ממש לא נעים לי לפנות כבר לעזרה. אין לי ברירה. יש לי חוב גבוה לחברת חשמל, ויש לי חוב לגן. כמה שניסיתי בעצמי גם כן לפתור, משכורות לא מספיקות לי בחודשים האחרונים. קשה לי. הגעתי למצב שאני השבוע לא יכולה לקנות גם חלב, ולסוף שבוע אני לא יכולה לעשות קניות. אין, אני אפילו הבן שלי עכשיו יצא, מרים מת מכינה. אין, כאילו, לך תקנה לחמניה, אני אעשה לך חביתה. זה במקרה הטוב, יש לנו פיתות גם, אמרתי. כמה חוב יש לך בבנק? 20,000 שקל מינוס. אני לא מתבייש בזה, כי מה, זה המציאות. והכנסות אין? הכנסות 5,000 שקל. 7,000 שקל. אז זה גדל כל שבוע? בוודאי, כן. כל חודש? כן, בוודאי, מה חשבת? מה תעשה עם חשמל בסוף? אין לי מושג, לא יודע. זה פשוט להיות לא להתנהל. לא יעזור שאתה בית האור, זה לא יוריד את החשמל. אני יודעת, אבל זה שריטה, זה לא יעזור, זה לא להתנהל, פשוט לא להתנהל. פשוט לא להתנהל. אז גן, לחמם את הבית, חורף. לא הדלקנו. גם בקיץ לא הדלקתם אז גן? לא הדלקנו. 2 מיליון עניים בישראל שאפו עוד ועוד אוויר של יוקר מחיה על הריאות שלהם. הריאות קילו מזמן את הקיבולת, וכעת איך ימצאו מקום לעליות הנוספות בחשמל, במים ובארנונה. מה יהיה הפתרון? מה יכול להקל לך על החיים? את האמת? נשאר רק לגנוב. את האמת, אני לא... זה... ואני אגיד עוד משהו, לפני כמה שבועות הייתי בבילו, רציתי לקנות נעליים, והמוכרת תפסה אותי גונבת נעליים.
את האמת. תפסה אותי גונבת. וזהו, החזרתי אותם. זהו, והבן הקטן היה איתי. רואה את זה? רואה את זה. היה לך קשה עם הרגע הזה. אף שגידלה לבדה את שלושת ילדיה, מעולם לא עלה בדעתה לגנוב. שכר 8,000, שכירות 4,200. רוצים רק במרפסת, אתה רוצה, תצא, לא יצלמו אותך, בוא כפרה. למה? סתם, רוצים לראות את גודל הדירה, אידיום. אבל זה פרטי. ולה אימא ישנה בסלון, ולבן הגדול עם צרכים מיוחדים נותרה המרפסת. לא קר פה? מה אתה מספר לי? קר. לא למצלמה, תגיד רק לא קר, לא למצלמה. קר או לא קר, מיקי? כן, כפור. תכנס את זה בערכה שאני אמרתי. זה גיהנום. זה גיהנום. פשוט גיהנום. תסתכל, אני אפילו לא פותח אותם. אדום, מה זה אומר אדום? שעברת את זמן התשלום. למה אתה לא פותח אותם? צריך לשלם את זה. כן. אם אני לא יכול לשלם, אז מה אני את זה? אני יודע שאני חייב. כל מה שאתה רואה זה הכל רק חובות שמצטברים. וזה גם המחירים עולים עכשיו, אז זאת אומרת שיהיה עוד יותר. בוודאי. בואו תיקחו אותי, אני אשב חודש, חודשיים, לא יודע כמה שצריך בכלא. עונש, ותעשו מה שאתם רוצים. ככה לפחות אני אוכל, שותה, וידאגו גם לילדים. איך אתם עוזרים לו? איך אתם נותנים לו להרגיש טוב יותר? אני ספציפית, כאילו אם אני צריכה כסף או דברים, אני משתדלת לא לבקש ממנו ומשתדלת להשיג את זה בכוחות עצמי. יעקב מגדל לבדו את חמשת ילדיו. האם לימור נפטרה ממחלת הסרטן לפני 11 שנים. מאז הוא האבא, האימא, כל הכלכלה, הדאגה וההישרדות עליו. והיא נפטרה כשהוא היה בן? 3 חודשים. אתה רואה, ממש תינוק, אתה רואה אותו ביד שלי. מתרגש? כן. היום חגיגת בר המצווה של הבן יוסף חיים. וזאת התמונה האחרונה כמשפחה שלמה, יוסף אז היה תינוק. אני בכלל רציתי לעשות באולם, וגם ראיתי שאין כל כך אפשרות, אז אמרתי פשוט, אני גם לא רוצה, וגם אין כל כך אפשרות, אמרתי, לא נעשה בכלל. לי, בתור אבא, קשה מאוד להגיד להם אין. כי אני אומר, גם ככה הם עברו את מה שהם עברו. אני צריך עוד להוסיף להם, איך אומרים, על כל מה שהם עברו, למה זה מגיע להם? נגיד, יש חוג חוג בבית ספר של משהו, וזה יקר, אז... ואני רוצה את זה, אבל לא תמיד, נגיד, אני מתחבר לזה, אז אני אומר כבר, עדיף לא להראות לו. במקום שיהיה הפוך, שאני אמור להתחשב ולעזור להם, אז הם מתחשבים בי, כמו שגם ראית, גם לגבי הבר מצווה וגם בכלל. מה גרם לך לפרסם את הפוסט? פחדתי שלא גם כן ינתקו אותנו מהחשמל. אבל לא מנתקים היום מחשמל. כבר אין את זה יותר. אז לא ידעתי. הם שלחו משבת במיילים לפני ניתוק. ככה כתבו לך במייל? אני חושבת שכן. וכמה שהמכתבים יהיו אדומים והמיילים מאיימים, כשאין אז אין. רחלי מגדלת לבדה את ביתה וחיה עם אמא שלה בדיור ציבורי. אם אפשר לקרוא למקום שהן חיות בו, דיור. יש פה, יש את כל התקרה פה. התקשרתם לחלמיש, אמרתם? התקשרתם. אמרו שהגיע גם כן אינסטלטור לבדוק את זה. אינסטלטור? זה תראי, כן. זה כל התקרה נופלת. מה יעזור אינסטלטור? בוא תראה פה. את כל הברזל שנפל. אתמול או שלשום זה נפל. העלם כמעט. כמה זמן זה ככה? כבר אולי שנתיים. שנתיים? בערך. שנתיים יש את הסימנים האלה? אולי איזה 3-4 שנים. 3-4 שנים הרטיבות הזאת. ויש חוב אחד מרגיז במיוחד, חוב למעון ויצו משנה שעברה. שלום רב, בהתאם להסדר, עליך להפקיד 1469. את הגבייה העבירו למשרד עורכי דין עם ריבית ופיגורים. אף שנפרס לתשלומים, היא לא מצליחה לעמוד בהחזר. את הראשון שילמתי בקושי, כאילו. שלקחתי איכשהו ברגע האחרון מהעבודה, כאילו. את לא רוצה שנדבר איתה? אשמח אם יכולים לזה. חצי שעה אנחנו על הקו, פעמיים, עד הסוף אומרים תמתינו, תמתינו ומנתקים אותנו. כן, ככה. כבר קרה לי כמה פעמים שהתקשרתי. כמה זמן לקח לך לתפוס אותה? כמה ימים. אמרו לי, את צריכה לשלם את החוב, ריביות בזה. הורידו לך אותה? לא. לא הורידו. וביום שבו החשמל מתייקר ב-8.2%, המים ב-3.5% וארנונה ביותר מאחוז, איך יצליחו לחיות מי שגם ככה לא שורדים?
זה שאני לא יכול לקיים את המשפחה שלי בכבוד, לי זה עושה לא טוב. בתור אבא ובתור בן אדם. כי באיזשהו מקום זה התפקיד שלי. ואם אני לא מצליח לעמוד בתפקיד שלי כראוי, אז איזה מין אבא אתה? אלה המכשירים. קובי, הבן הקטן של בלה, כבד שמיעה. את המכשירים הוא מטעין מחוץ לבית כדי להקל על חשבון החשמל. ויש עוד משהו שהוא עושה באופן קבוע למען אימא. אתה עושה בקבוקים? כן. איפה? אמא שם שותי בבית, פה ליד. כמה מקבלים על בקבוק הזה? עושים. שלושים אגורות. כמה יש פה? עושים בבית. הוא קם בארבע בבוקר, מתחיל לעשות הליכה. ואני אוכלת סרטים. עדיין, בשבילי זה עדיין ילד. בן כמה אתה, קובי? 19. כן. מה זה עושה לך שהוא קם בארבע בבוקר? לי זה לא עושה טוב. אני לא אוהבת את זה, ואני אומרת לו את זה בפנים. אמא לא אוהבת שאתה עושה בקבוקים. הוא יודע. אתה יודע למה? הראית לו את השובר הזיכוי הזה של הבאתם מאושרד. כמה יש פה? 2.40. 2.50 שקלים. כן, והוא אוסף לי כמה כאלה. את הכסף שאין ניסתה בלה לחסוך ללימודים של הילדים, הכל כדי לקטוע את שרשרת העוני. אבל מה לעשות שעכשיו גם זה יהפוך חלום רחוק. תראה, הבת שלי עכשיו תשתחרר בנדר, עוד שנה היא רוצה ללמוד. איך אני יכולה לתת לה לא ללמוד? איך, עוד דור של עוני? עוד דור של מצוקה, עוד דור של מסכנים, עוד דור של נזקקים, זה מה שבונים, זה מה שרוצים. איך תשרדו? לא יודע. ברוך אתה השם שהחיינו וקיימנו לזמן הזה. מזל שאת השמחה אי אפשר לקחת. לאחר שתיגמר חגיגת בר המצווה, יתעוררו מחר בבוקר למציאות הישנה. מי לדעתכם השם במצב הזה? אני חושבת שכאילו זה המדינה, כי הם מייקרים את הכל ועושים הכל יקר, ואז לנו אנשים שאנחנו קונים דברים שאנחנו צריכים למחייתנו, אז לנו בסופו של דבר נגמר הכסף, ואז אנחנו נכנסים למינוסים ולזה. משהו שמעסיק אתכם שאתם תהיו גדולים, איך תתקיימו? זה משהו שעבר לכם בראש? קודם כל בוא נגדל, אולי המצב ישתנה, או שהם פשוט תהיו יותר טובים והורידו את המחירים. או שיהיה יותר חמלה, יהיה יותר רחמים, לא? כן. יכול להיות, כן. ואי אפשר לומר למשל על קובי שהוא נכנע לגורל. הוא מסיים כעת לימודי מסאז' רפואי, ויש לו גם חלום להחליף את איסוף הבקבוקים בעבודה אחרת. תלווה שני, אני מעשה אולימפי. בתור מעשה אולימפי. ואז גם יהיה בסופו של דבר סוף לבקבוקים, נכון? לא תמשיך עם זה. שלושה סיפורים שיש להם האומץ להיחשף מאחורי סיפור אחד גדול של 2 מיליון עניים בישראל. מספרים של עליות מחירים, מספרים מדויקים, אבל התרגום הנפשי שלהם אצל בני האדם מדויק פי כמה. זה מה שאני עושה, אני מנסה לחזק אותה כל הזמן. אני אומרת לה שהכל יהיה בסדר, ולאט לאט נסתדר איכשהו. קשה לי גם לסבול לא כאן. חברת חלמיש נמסר בתגובה. החברה יצרה קשר עם הדיירת וכן ביקרה בנכס לצורך בירור נזקי הרטיבות. מהביקור עולה כי מדובר בנזקי רטיבות שמקורם בקומות העליונות במבנה. חלמיש תפעל לאיתור בעלי הדירות העליונות על מנת שיתקנו את הליקויים הקיימים. ממשיכים בעניין אחר. האם שירות בתי הסוהר מחמיר את המדיניות בפשיעה במגזר הערבי ובגנבות הנשק? סוחר נשק שנעצר ונכלא נמצא עכשיו במעמד של עציר ביטחוני בכלא, למרות שהעבירות שמיוחסות לו ממש לא נחשבות כעבירות ביטחוניות. וכן ביאר כתבנו, אתה מצטרף עם הפרטים של הסיפור הזה. נכון, מיכל, אנחנו מדברים על תושב טובא זנגריה שנמצא במעצר כאן מאחוריי בכלא מגידו, לפחות לתקופת משפטו. הוא נעצר תחילה בחשד למעורבות באותה גניבת נשק גדולה שהייתה מבסיס צה"ל ברמת הגולן בחודש נובמבר. הוא נחקר על ידי השב"כ, אלא שהחקירה הזו לא הצליחה לבסס ראיות למעורבות שלו במעשה הזה. הוא כן מודה במהלך החקירה בכמה וכמה עבירות שנוגעות לסחר בנשק. בין היתר הוא גם מודה שהוא קיבל לידיו רחפן שנגנב מתחנת המשטרה בצפת בפריצה שהייתה שם, והוא
מועבר אליו. בגין כל אלה הוא עומד לדין. מדובר בעבירות פליליות שבדרך כלל לא נחשבות לעבירות ביטחוניות, אבל למרות זאת מעמדו כעציר לא משתנה. הוא בכלל נותר זמן רב לאחר חקירתו במתקן של שירות הביטחון הכללי. לאחר מכן הוא עבר לכאן, לכלא מגידו, עדיין כעציר ביטחוני. זה כמובן משפיע על האופן שבו הוא נמצא כאן במעצר, על ביקורים, על ציוד שנכנס אליו וכיוצא באלו. ואנחנו שואלים את שירות בתי הסוהר, האם יש כאן איזשהו שינוי במדיניות? אנחנו יודעים שיש מגמה להחמיר בכל מה שנוגע לעבירות נשק. הם כרגע מסרבים להשיב לשאלה הזו. נגיד שהוגשה מצד אותו עציר עתירה מנהלית, ובשירות בתי הסוהר אומרים שהם יגיבו בדיון שיהיה בבית המשפט בהמשך החודש. חן, תודה. ועכשיו לשורת כשלים בטיפול בתיק של התעללות ופגיעה מינית בבן 12 על הרצף האוטיסטי. לפני חודשיים פגעו בו שני תלמידים בבית הספר שבו למדו. כתבתנו נטלי מתוקו דיברה עם אמו של הנער שכרגע מסרב לחזור לבית הספר, מחשש לפגוש את מי שפגע בו, ומאשימה את הרשויות ואת בית הספר בהפקרתו של בנה. הנה הכתבה. הם ידעו שזה ילד חסר ישע, הם ידעו שזה ילד יותר חלש מהם. ככה להתעלל... כבר חודשיים רחל מתקשה להאמין שבנה דוד, בן 12, הנמצא על הרצף האוטיסטי, עבר התעללות ופגיעה מינית ממש ליד הבית. הוא רעד, פנים מלוכלכות, הוא בכה, אני אף פעם לא ראיתי אותו במצב כזה. ואז הוא התחיל לספר לי שם שאמא הם הכניסו לאצבעות, הם עשו את זה חזק וזה היה מאוד כואב. הוא יקש ממני סליחה שהוא אמר שהוא רצה ללכת משם, אבל הם לא נתנו לו. במשך שעות עבר דוד התעללות מינית, פיזית ומילולית קשה בידי שני ילדים בני 8 ו-11 שלומדים איתו בבית הספר. הם הכריחו אותו לנשק להם, הם הכריחו אותו לאכול חול. ילד אחרי השתלת כליה, זה סיכן את החיים שלו. הוא התחיל להגיד לי שהם הרביצו לי חזק. רחל החליטה להגיש תלונה, אז נחקר דוד בידי עובדת סוציאלית ולא חוקר מיוחד, כפי שהחוק מחייב במקרים שבהם מעורבים אנשים עם מוגבלות. דיברה את עובדת סוציאלית רק פחות מ-10 דקות. היא אמרה אחר כך שהוא לא משתף פעולה, אי אפשר לדבר איתו. אני אמרתי שאני, אבל הוא מספר לי, אז היא אומרת לי שאולי בגלל שאת אימא הוא סומך עלייך יותר, ולנו הוא לא רוצה לספר כי זה מאוד קשה. בהתאם למסקנות החסרות מהחקירה, הוחלט כי בנה יחזור לבית הספר במסגרת תוכנית מוגנות, שנועדה ליצור הפרדה בינו לבין הילדים הפוגעים הלומדים באותו בית הספר. מהר מאוד, היא נכשלה. בן שלי הלך לבית הספר במשך כמעט חודש, כי הבטיחו לי שאין מצב שהם נתקלים אחד בשני, ואני אמנתי. ואחר כך אני שמתי לב שבן שלי מתעורר באמצע הלילה, יש לו סיוטים מאוד גדולים, ואז אני התחלתי לברר אותו. האם אתה רואה את הילדים האלה? אז הוא אמר לי, כן, אמא, הילד הזה התקרב אליי בהפסקה, ואני פחדתי מאוד. דוד נשלח לאבחון פסיכיאטרי, שם נקבע שהוא סובל מפוסט-טראומה. הפסיכיאטרית הוסיפה שההישארות של דוד באותה מסגרת עם הילדים הפוגעים עלולה להחמיר את מצבו, ועצם הידיעה שהם באותה המסגרת עשויה לפגוע בו. יכול להיות שהם לא עושים שום דבר עם זה. זה שבן שלי עבר התקפה מינית קשה והרביצו לו והשפילו אותו, זה דבר אחד. אבל זה שעכשיו אני מקבלת תשובה ממערכת כזאת, זה יותר גרוע נראה לי. כבר יותר מחודש דוד נשאר בביתו ומצבו מחמיר, בעוד הילדים הפוגעים ממשיכים בחייהם כרגיל. הוא ירד במשקל, הוא מקיע, הוא מרטיב בלילה. אני החלטתי שהוא לא חוזר לשם עד שהילד הפוגע ממשיך להיות שם. המערכת עד עכשיו היא מדברת על זה כאילו מדובר בילד שהוא לא אוטיסט. אנחנו נפנה לבית המשפט בעתירה מנהלית. אנחנו מקווים מאוד שבית המשפט יורה לגורמים המוסמכים לעשות מה שצריך. כעת רחל מקווה שיבחנו שוב את ההחלטה וירחיקו את הילדים הפוגעים, ובעיקר שבנה יוכל סוף סוף להתחיל בתהליך השיקום. אני פשוט רוצה להבין למה הבן שלי זה שצריך לשלם מחיר. לא מספיק שהרסו לו כל החיים? ממשרד החינוך נמסר בתגובה, האירוע המדובר התרחש בשעות אחר הצהריים מחוץ לבית הספר. הועברו לבית הספר המלצות להמשך הטיפול, ואלו מיושמות על ידי הצוות בהתאם. בית הספר מקפיד על הפרדה מוחלטת בין התלמידים לכל אורך יום הלימודים, ובמקביל מעניק מעטפת טיפולית לכל המעורבים מתוך מחויבות לשלומם. מריית אשדוד נמסר בתגובה, תוכנית המוגנות אשר אושרה על ידי משרד החינוך וכבר מיושמת הלכה למעשה, נכתבה על פי העיקרון שילדים לומדים בנפרד ושוהים בחצר בית הספר בהפסקות נפרדות.
ומכאן אנחנו למוסף הסביבה שלנו, הזמן הירוק והערב, ההשתלטות של מפעל הפיס. המדרכות בדרך כלל הן של הולכי הרגל, אבל מתברר שיש מדרכות ששייכות למפעל הפיס, ולא פחות מ-600 ביטנים פזורים במרחב הציבורי, חלקם בכלל לא מאוישים. יפעת גליק יצאה למסע בעקבות הרחובות שמפעל הפיס פשוט השתלט עליהם. שלום. שלום, עיריית ירושלים. טוב שאתם כאן בשבילי. אני פשוט נמצאת פה ברחוב יפו, פינת מוריה. ויש פה איזה דוכן כזה של מפעל הפיס, שהוא עומד באמצע המדרכה. איפה את רוצה שיעמוד? זה לא מפריע להולכי רגל? אז איפה את רוצה? זה על הכביש, כאילו? יש בן אדם בפנים? לא, אין שם בן אדם בפנים. אין מה לעשות. זה עומד 40-30 שנה, מקום לפיפי, תראי ריח, סחנה. משנים אנשים פה, ריח פה, אנשים לא יכולים לעמוד פה. זה מי יכול דבר כזה לסבול על יד החנות? כאן גר ביטן רפאים של מפעל הפיס, חוסם את המדרכה. ברבות השנים הוא הפך למשתנה ציבורית. המדריכה הזו עלתה לעירייה המון כסף, בשמה עשתה את זה. אז הייתה עושה קיר וגמרנו, אבל אין מי לדבר. שיש מאות ביטנים של מפעל הפיס פזורים ברחבי ישראל על המדרכה. למה אתם הולכים לכביש? כי אין איפה לעבור, זה מפעל הפיס, מה חשב? הם קודם כל מפעל הפיס. זה חותמת מהמדינה, את יכולה להזיז אותו? זה החתם? כן, זה דוכן פיס שעומד פה בעמק רפאים 30. אם אני הייתי רשת של דוכני פלאפל, הייתי מבקש לבנות דוכן באמצע הרחוב על המדרכה. אף אחד לא היה מאשר לי את זה. אבל הפלא ופלא, מפעל הפיס בונה דוכנים בכל כל מיני מקומות בארץ על המדרכה. אז זהו, שגם לדוכני מפעל הפיס על הרחובות מתברר שאין בדיוק היתר. זה מה שגילה יום אחד איתמר, תושב ירושלים. מה שמעניין זה שאם מסתכלים על המפה של הדוכנים שמפעל הפיס אישר, שאישרו לו בעצם נשים ב-1980, אז רואים שהדוכן הזה לא נמצא שם. כל הנקודות האדומות, אלה דוכנים שקיימים היום, 2022. אם אנחנו מסתכלים, רואים שבערך 20 או אפילו 30 דוכנים נמצאים במקומות שהם לא חוקיים. גבעת שאול, ברמות, בפסגת זאב. יש לנו פה בבית וגן. רוצים לסגור אותי. לא מתאים לנוף. לא מתאים לנוף? כאילו אתה מפריע בתוך המרחב הציבורי? כן. רגע, אבל הדוכן גם מפריע למרחב הציבורי. כבר שנים. הם חזקים, אנחנו מה... זה פלאפייס, אני מה, אני לא פלאפייס. בערך 10 מבנים קדימה יש עוד ביטן באמצע המדרכה. הנה, הגענו. כן. הגענו לשני. גם הוא סגור, אני רואה. אתה רוצה לקבל תוך 1,000 שקל עכשיו? לא שווה. תכנה, הנה, כחול לבן, לא בנכים. לא בנכים, אתה תקבל 1,000 שקל. למוטי יש חנות ירקות ליד ביטן מפעל הפיס שנמצא באמצע הרחוב. בא ב-10, נכנס אצלי, הוא נכנס אצלי ב-11 לשירותים, 12 הוא חוזר, ב-2 כבר הוא פורש לגמלאות. מבינה, אבל העיקר הדוכן פה. זה טוב שיושבים במרחב הציבורי, כי אז באים אנשים. אם את נמצאת באיזה מקום בצד, אנשים לא באים. אז פעם בגלל שזה קרוב לכביש, כן. אז הם באים מחנים פה, כן. שולחים וצ'יק ונוסעים. אני כבעל עסק, שאני חס וחלילה מוציא קרטון מעבר למה שאני צריך, יושבים לי במוח וכבר הפקחים. הכנסות מפעל הפיס בשנת 2021 היו יותר מ-11 מיליארד שקלים. באותה שנה נמכרו 424 מיליון תופסי צ'אנס בכמעט 1.5 מיליארד שקלים. כלום עברתי, ראיתי. אני מסתובב, אני יוצא, מטייל ועושה לא טוב. אתה עובר ברחוב, אתה רואה דוכן ו... ומגרד. הכי קל למכור תפסים על המדרכה. הולכים על המדרכה, עוברים מצד לצד, וישר מולנו, ממש מולנו, עומד לו הדוכן שאנחנו צריכים לשנות את הנתיב שלנו, ואם אנחנו בעלי מוגבלות, אנחנו נתקלים גם בכל מיני הפתעות בדרך, כדי לעקוף את הדוכן הזה. בנתניה למשל, תראו כמה ביטנים של מפעל הפיס יש במרחק של כמה צעדים זה מזה באמצע הרחוב.
עד לא מזמן היה פה בנק, ולידו ממש צמוד אליו דוכן. פה יש לנו דוכן שנמצא ממש על הנתיב של ההליכה, ושם יש עוד דוכן שגם נמצא מול בנק אחר, ממש ממולו. דוכן גדול, נמצא על הדרך. אנשים שימי לב שהם סוטים כדי לעקוף את הדוכן. אוי, תראה מה יש פה. כן. עוד דוכן פייס. כן, אם תהית מה לעשות שם, עכשיו את כבר לא תתהי, ואת תמלאי שוב... יפה. הגרלה של הימורים. במדרכה הזאת, למשל, רק כשמסתובבים כמה פעמים הלוך וחזור, אפשר להבחין שביטן מפעל הפייס לא רק מפריע להליכה, אלא ממש חוסם את הגישה לעסקים אחרים שנמצאים בצד. אני אשמח מאוד אם יזיזו את זה קצת מהמדרכה. כי קודם כל, אצלי אישית זה חוסם כניסה לחנות. לא רואים את החנות בכלל. כמה פעמים יצא לכם לצאת מהחנות ולמלא את האופס? בגלל שזה נמצא מול העיניים? הרבה. זה פשוט לפעמים מגרה. ככל שהביטן גדול יותר והמדרכה צפופה יותר, הולכי הרגל פשוט מודרים ממנה. בסדר, אז יהיה קצת פחות מדרכה. מה אתה עושה מזה כזה סיפור? לא, זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. אמרתי לך, אנשים פותרים את הבעיות בזה שהם יורדים לכביש. בשוק מחנה יהודה זה בכלל סיפור. כאן יש דוכן מפעל הפיס באמצע המדרכה, בפתח של כל החנויות. וואלה, כפכתם את הדוכן מפעל הפיס עשר שנים. כן, מה, אם כבר שולחים צ'אנס, אז כבר נוכל פלאפל. אי אפשר לנשום מרוב צפיפות גם ככה. ואלה שלא מתפתים למלא, עוקפים את מפעל הפיס על הכביש תוך סיכון חיים. הדבר הטבעי ביותר זה שנוכל ללכת על המדרכה בצורה בטיחותית. ברגע שהדוכן הזה עומד לנו באמצע הדרך, אין לנו נקודת כינוס, איסוף ופיזור, ואנחנו צריכים לעמוד על הכביש. איך אתם דואגים שהמרחב הציבורי יהיה ריק? אנחנו דואגים שהמרחב הציבורי יהיה ריק, בזה שאנחנו קודם כל אוכפים שלא ישימו על המרחב הציבורי סחורות או דברים לא חוקיים, ויש פה אכיפה, גם העירייה... אני חושב שזו העירה שלנו בין היחידות בארץ שלא מאפשרות קורקינטים. בתור עיר שממש מקפידה על המרחב הציבורי של התושבים שלה, איך יכול להיות שדוכני מפעל הפיס שנמצאים על המדרכה? זה פה אתם אמרתם, אנחנו נעצור. פה, דוכני מפעל הפיס, זה לא. זה קיים משנולדנו, זה קיים. אף אחד לא הביא את זה לפה. אוכלים זה... היו פה. אני נולדתי לפני 45 שנה, היה אותו דבר. רציתי שגם תתרשמי. מההשקעה של מפעל הפיס במרחב הציבורי. אנחנו רואים פה פארק, אחד מ-950 פארקים שמפעל הפיס בעשור האחרון השקיע. מצד אחד אתם עושים מראות ירוקות ואתה מספר לי על איזה יופי ואנחנו שומרים על הסביבה וזה חשוב לנו. מצד שני, הדוכנים שנמצאים על המדרכה, איך לומר? זה לא הדבר הכי סביבתי שיש. לא הכי סביבתי שיש. אז קודם כל נכון, אנחנו נמצאים גם פה וגם פה, ואנחנו, זה אותו גוף וזה אותו, זה אותו מפעל הפיס. במחנה יהודה, יצא לך להיות בשוק? כן. ראית את הדוכן על המדרכה שם? נכון. אין לי שום אפשרות בטוחה ללכת על מדרכה. המדרכה חסומה. אז אתה מסכים איתי שנכון להיום ה... יש מקומות. נתנו ביחד דוגמה של הגריפה, אז נו, אנחנו לא מתעלם מזה. אנחנו לא חיים בענן. שמה? שזה מפריע להולכי רגל. אז אתה מודע עם לזה שזה מפריע להולכי רגל? יש מקומות, נכון, שצריך לסדר אותם. מתברר שבאמת יש דיאלוג בין רשויות מקומיות למפעל הפיס, והם רוצים להסדיר את הדוכנים האלה בתוכנית. מה כוללת התוכנית? כל מקום בעיר שהם רק ירצו, עולה לחניה ציבורית, הם יכולים לעשות בעצם מבנים שגדולים פי ארבע מהדוכן שאנחנו רואים פה, עם אפשרות של שילוט, של כיסאות, הם יכולים למכור גם קפה במקום הזה, ולהסדיר את זה כמבנה קבע, עד היום זה לא היה מבנה קבע. אין, יש איזו מילה קטנה, למשל, לאפשר את הסדרת המבנים הקיימים ומתן אפשרות להוספת מבנים חדשים ברחבי העיר. מאחד ועד אינסוף. זאת אומרת, הם לא קודמים פה כמה מבנים, לא נותנים... בעצם בכל מקום שהם יוכלו, הם יתקעו מבנה. אתם בונים אבל ביטנים חדשים? לא, לא? מה פתאום. אתם לא בונים יותר חדש? לא. לא? לא תוסיפו? לא. מה לא? לא, לא, זה לא נכון פשוט. מה? לא, אין תוכנית כזאת. אם תוכנית להוסיף עוד ביטנים או בלי, בינתיים אלה הקיימים נשארים. כמו בגבעתיים, שאין בהם אף אחד, אף פעם. בודקים. בוודאי שבודקים. מי מגיע, בטח, מי לא. בטח, אתם בודקים. בודקים, כן. וזוכרים את ביטן הרפאים בירושלים? זה עומד 40-30 שנה, מקום לפיפי, תראי ריח, סחנה. בסוף, אחרי שהתערבנו וביקשנו תגובה, בעיריית ירושלים הבטיחו שיפנו את ביטן הרפאים הזה. עכשיו יהיה פחות אחד, נותרו רק עוד 599.
מעיריית נתניה נמסר בתגובה. דוכני מפעל הפיס הוקמו בנתניה כמו בשאר ערי ישראל במהלך שנות ה-60 וה-70. אנו פועלים להסדיר את השימוש במסגרת תוכנית כלל עירונית בסמכות מחוזית. תגובת עיריית ירושלים. בעניין שוק מחנה יהודה, מדובר בדוכן ותיק, במקום קיים מרחב המאפשר מעבר נגיש למשתמשי הדרך ופונה לחלק מהמדרחוב בשוק. בעניין הדוכן ברחוב יפו מוריה, עיריית ירושלים פנתה למפעל הפיס בדרישה להעתקת מיקום הדוכן המדובר ולאפשר מעבר נגיש לציבור. אם לא יועתק, תפעל העירייה לפנותו בכלים החוקיים העומדים לרשותה. שנת 2023 כבר כאן והתקבלה בחגיגות מניו זילנד הראשונה לחגוג דרך מופעי ענק באוסטרליה, בפריז, ניו יורק וגם תמונות מקייב החשוכה שבליל השנה החדשה ספגה מתקפת טילים. מיכל רשף כתבת תחום החוץ מביאה את התמונות מרחבי העולם. בניו יורק, בפריז, בווהאן, אפילו בפיונגיאנג. בכל העולם אמרו הלילה שלום ולא להתראות ל-2022 וקיבלו את פניה של 2023 עם שמץ של תקווה. השנה החולפת הייתה סוערת במדינות רבות בעולם וגם בחגיגות השמחות לא שכחו את הרגעים הקשים. I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service. בבריטניה נפרדו שוב מהמלכה, ובברזיל מהמלך. בהונג קונג פתחו את השנה החדשה במופע פירוטכניקה מרהיב, ובסין חגגו שנה חדשה בסימן יציאה לחירות מסגרי הקורונה, גם עם קצת בחשש. אבל לצד החגיגות היו גם תמונות כאלה. החיילים האוקראינים פתחו את השנה החדשה בשוחות, מצב דומה לזה שהיה בשנה שעברה. סין יזנים. אני לא זמיך סידיתי פרסודום. סין פישו פה פויסטי, а я сзади. דוברולץ. זרז דוז'י תשקו זכו. מאמו, אני לא גוי. אני נגיד. בני פריו הוספיטל. המלחמה שפרצה בפברואר 2022 עדיין כאן גם בינואר 2023, וכמתנה לשנה החדשה קיבלו תושבי קייב מתקפה של עשרות כתבמים על העיר. על כמה מהם נכתב בציניות שנה טובה, אבל למרות הכל עוד לא עבדה תקוותם. Я хочу всім нам зараз побажати одного – перемоги. І це головне – одне побажання для всіх українців. מערבה משם גם ברלין הוארה הלילה, ולא ממופע הזיקוקים שבשמיים, אלא מחזיזים שהציתו תושבים ברחוב. החזיזים האלה גרמו לפציעתם של כמה בני אדם, פגעו בכלי רכב, הציתו מרפסות וניפצו שמשות. שנת 2023 מביאה איתה אמנם דף חדש, אבל גם אתגרים ישנים. האינפלציה עדיין משתוללת בכל העולם, המלחמה באוקראינה נמשכת, והאיום הגרעיני מרחף מעל כל מאמץ לשלום. שנה חדשה, הרבה עבודה לפנינו. הרבה עבודה, אז עכשיו לאתגרים הגלובליים המצפים לעולם בשנה הקרובה. מואב ורדי, ראש תחום חוץ, אנחנו אליך עם הסוגיות הבוערות. ממש כך, מיכל, אפשר לומר שבגדול, 2023... היא השנה שבה העולם יצטרך להתמודד עם הבעיות שהוא יצר ב-2022. והבעיה המשמעותית כנראה מכולן, כפי שראינו בכתבה, היא המלחמה בין רוסיה לאוקראינה. המערב נמנע בינתיים מלהיכנס באמת לאימות הזה, מתוך חשש שפוטין, בתגובה, יגרור אותו למלחמה גרעינית של ממש. אלא שבמוקדם או במאוחר, יצטרך העולם החופשי להחליט מה הוא עושה, אם להפעיל את מלוא כוחו הצבאי כדי למנוע מפוטין לנצח. למה? כיוון שלניצחון של הרוסים תהיה השפעה עמוקה על עולמנו. בכלל, זה יהיה ניצחון לציר המדינות שבראשן סין ורוסיה, שרוצות להשליט סדר עולמי חדש, סדר שמושתת על עקרונות אנטי-דמוקרטיים ואנטי-ליברליים. וזה ממש לא יסתיים באוקראינה. ובאימות הזה, כמו משקולת על צווארן של מדינות המערב,
מונח המשבר הכלכלי. המלחמה באוקראינה עצמה, בשילוב עם הפגיעה הקשה בשרשראות הייצור והאספקה העולמיות שאנחנו סוחבים עוד מהקורונה, כל אלה הביאו למשבר אנרגיה עולמי, לזינוק במחירי החשמל ולאינפלציה שבינתיים פשוט לא עוצרת. ומשבר כלכלי עמוק מוביל בדרך כלל בהיסטוריה גם לערעור היציבות הפוליטית ולעליית גורמים קיצוניים לשלטון. ולכן, האתגר הדחוף ביותר של העולם בשנה הקרובה הוא איך למנוע משבר כלכלי גלובלי כזה שיהיה קשה מאוד מאוד להתאושש ממנו. והנה הבעיה, הצלת הכלכלה בחלק מהמקרים מתנגשת עם הצורך להציל את כדור הארץ, וזה צורך דחוף, המדענים כמעט מימי דעים. כדי למנוע קטסטרופה אקלימית, האנושות חייבת לבלום את ההתחממות הגלובלית עכשיו. אלא שכדי לעשות זאת, נדרשים איתנו צעדים חריפים שבטווח הקרוב יפגעו עוד יותר בכלכלה. לכן זה האתגר הגדול של מנהיגי העולם. איך לשמור על יציבות כלכלית היום, מבלי להקריב לשם כך את העתיד של כולנו מחר. כי בניגוד למשבר הכלכלי, את משבר האקלים אולי לא נרגיש מחר בבוקר. אך את השלכותיו נרגיש גם נרגיש, אנחנו וילדינו עוד מאות שנים. לא הבטחנו שיהיה פשוט, מיכל, אבל בטח שיהיה מעניין. יהיה. תודה רבה, מואב. מהיום כלי רכב חשמליים בישראל יקרים הרבה יותר. המס הוכפל, כלי הרכב מתייקרים בעשרות אלפי שקלים למכונית, וזה שרון עידן, בניגוד גמור למגמה בעולם המערבי, שמעודד ביטולים של הזמנות במקום ההפך מזה. נכון, אפילו בניגוד מיכל המגמה אצלנו, אני רוצה להזכיר לכולנו שבישראל כרגע נעות כ-3.5 מיליון מכוניות, 10% מהם הם כבר היום רכבים שלא מונעים על ידי דלקים, ואת כל השוונג הזה, את כל הדבר הזה, בעצם עוצרים באחת, כאשר המס קופץ היום באופן סופי מ-10% ל-20%, תראי למשל את המחירים של יונדאי באופן ממוצע שהתייקרה ב-5,000 שקל, מרצדס חשמלית 30,000 שקל, טסלה ב-17,000 שקלים, וחלק גדול מהרכבים היותר זולים גם הם בסדר גודל של בין 8,000 ל-11,000 שקלים בממוצע. אין ספק שהדבר הזה מיכל יגרום לרבים מאוד שכבר הזמינו, לא רק אלה שתכננו להזמין, פשוט לבטל את ההזמנות. מדובר על דבר שאמור היה ככל הנראה לרדת, כלומר ועדת הכספים הייתה אמורה להתכנס וכן להחזיר את המס הקודם. אומרים לי היום יותר מדי אנשים שקשורים לדבר הזה, המדינה התאהבה בכסף הזה שזרוק על הרצפה, ולכן ספק גדול אם תעשה את הרוורס הזה. כמו שזה נראה עכשיו, המס יישאר 20% ויקר מאוד את הרכבים החשמליים האלה, מיכל. תודה רבה, שרון. תודה. חוזה הענק של קריסטיאנו רונלדו במועדון הנאסר מריאד ממשיך להטריף את סעודיה. חולצות של הכוכב מפורטוגל נמכרות בסיטונאות בממלכה כבר לא יכולים לחכות לרגע שבו יעלה על קר הדשא. ראש תחום העולם הערבי רואי קייס עם הסיפור הזה. האוהדים של מועדון הנאסר הסעודי בריאד כבר לא יכולים לחכות לראות את קריסטיאנו רונלדו, מספר 7 החדש שלהם, קורא הרשתות במשחקים של הקבוצה וחוגג את החגיגה המפורסמת שלו. כך זה נשמע אתמול בדקה השביעית במשחק ליגה של מועדון הנאסר מול קבוצת אל חליג', ההתרגשות בממלכה בעיצומה. مبروك للكره العربيه الاسيويه السعوديه نعتقد انها صفقه القرن شهدت الساعات الاولى من صباح هذا اليوم اقبال كبير من جانب جماهير نادي النصر السعودي لشراء القميص الخاص باللاعب البرتغالي كريستيانو رونالدو האנשים הכי עסוקים בריאד בסוף השבוע האחרון היו המוכרים בחנות של מועדון הנאסר שמכרו יותר מ-5,000 חולצות של רונלדו. הרווחים כמעט 2 מיליון שקלים, לא סכום שמשתווה לחוזה העתק של הכוכב הפורטוגלי שיוכל להרוויח כ-$200 מיליון בעונה. لو تشوف التغريدات وتشوف المشاهدات كل الاجانب كل العالم على الصفقه هذه صفقه تاريخيه لن تتكرر. كيف تشوف صفقه رونالدو كريستيانو؟ بيه بيه ممتازه ممتازه. بعبور سعوديه مدوبر بربه ما عبر لكنيات شحكان كדור رجل. הצירוף של רונלדו לליגה המקומית שם הוא יריית הפתיחה של הממלכה בקמפיין לאירוח משחקי גביע העולם בשנת 2030. عن اي لاعب يعني يقدم له عرض نادي سعودي اتوقع انه راح يروح لان اصلا كريستيانو رونالدو راح يعني وشو يتوقف عليه اكيد بيروح. انا اشوفها صفقه عالميه ولو ما هي للنصر هي تعتبر للدوري السعودي كافه يعني ما هي محصوره على النصر فقط يعني لاعب كبير مثل رونالدو
راح يكون في تغيير في الدوري السعودي ملحوظ. ماشي אחרי שראה את מסי זוכה בגביע העולם על אדמת קטר, גם יורש העצר הסעודי בן סלמן רוצה להיות במשחק ולשווק את הממלכה כמעצמה של ספורט. ההחתמה של קריסטיאנו רונלדו שנמצא בשלהי הקריירה שלו היא חלק חשוב בפאזל הזה. והגענו לתחזית עם שרון וקסלר. התחזית בחסות דווידאו והפילרמונית הישראלית במסע מוסיקלי קסום. אורחת יסמין לוי. אמריקה זוכה פרס השחקנית בפסטיבל ירושלים. יפהפה ומלא רגש. אמריקה בקולנוע. שלום לכם וערב טוב, שנה חדשה, אבל מזג האוויר מתנהל מאוד מוזר. מה שישפיע עלינו בימים הקרובים זו מערכת שבכלל מאפיינת עונות מעבר ולא את התקופה הזאת של החורף. זה אומר שהחל מהלילה יכולים לרדת גשמים בעיקר באזורים הדרומיים והמזרחיים, וקיים חשש מפני שיטפונות. כל הימים הקרובים הרוחות המזרחיות תמשכנה לנשב בעוצמה בערים. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפו לנו הלילה הזה. אמרנו, יכולים ככה אוטוטו לרדת גשמים בעיקר באזורים הדרומיים. אלה הטמפרטורות לא שונות ממה שהיה לנו בכל הימים האחרונים. 8-9 מעלות בערים עם הרוחות המזרחיות מרגישים שקר יותר. לאורך מישור החוף 13-14, בצפון הנגב 13, אילת 14 מעלות. גם מחר בדרך כלל יהיה מעונן חלקית, כשמחר במהלך היום, כבר בשעות הבוקר, יכול לרדת גשם מדי פעם, בעיקר באזורים הדרומיים והמזרחיים, והחשש מפני שיטפונות קיים בכל מהלך יום מחר. אלה הטמפרטורות, ממשיך להיות קר בערים, 11-12 מעלות, עם רוחות מזרחיות ערות. לאורך מישור החוף 18-21, בצפון הנגב 18, אילת 24 מעלות. והנה כבר התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. אז אנחנו כל הזמן בהשפעה הזאת של מערכת לא יציבה מעלינו. מחר אמרנו יכול לרדת גשם בעיקר באזורים הדרומיים והמזרחיים. יום שלישי, החלשות של הגשם במהלך היום, אבל בלילה שוב יכול להתחדש הגשם. כשביום רביעי אנחנו מדברים על גשמים שיכולים לרדת גם בצפון, גם במרכז. בכל הימים האלה עדיין רוחות מזרחיות ערות בערים, ואיזשהו אובר שייווצר, חמישי איזושהי חלשות, ושישי שוב יכול לרדת גשם, בקיצור לא ממש מוגדר, ונמשיך לעקוב. עד כאן, וערב טוב. התחזית בחסות דווידאו והפילרמונית הישראלית במסע מוסיקלי קסום. אורחת יסמין לוי. אמריקה, מהבמאי של האופה מברלין, סרט נהדר וחודר ללב. אמריקה, בקולנוע. זהו, אנחנו סיימנו. תודה לליאת מר ברגנות על התרגום לשפת הסימנים. את כל הכתבות והמשדרים שלנו תוכלו למצוא ביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות, בעמוד היוטיוב של כאן חדשות וביישומון כאן. מיד אחרינו פרק חדש בסדרה קרטגו. ערב נעים שיהיה לכם, להתראות.